אני רפי וייכרד ואני אנחה את המושב הקרוב, אני מבקש רק להשקיט את הטלפונים או לסגור אותם, אנחנו נשתדל לעמוד בלוחות זמנים ובתום המושב תהיינה כרגיל שאלות למשתתפות, למשתתפים, לחברים. אז שוב צהריים טובים, הדוברת הראשונה היא אפרת גלעד, אפרת גלעד היא פרופסור ללימודי יידיש באוניברסיטת היינריך היינה בדיסלדורף. בין הספרים שלה, נימן שפרחה, איציק מנגר, אין אירופיישר דישטר, שפת הפקר, איציק מנגר, משורר אירופי, זראור בהוצאת זורקמפ 2016. ספר נוסף, איציק מנגר, טונקל גולד, זהב כהה, אסופה דו-לשונית, יידיש וגרמנית בעריכתה ובתרגומה של פרופסור גלעד, זראור בדה גרויטר 2021. כותרת ההרצאה היא אל עבר הקוצרת הזרה, יהודה עמיחי מתרגמת אלזה לסקר שילר, בבקשה. תודה רבה רפי, תודה על דברי הקדמה. ותודה למארגני הכנס על ההזמנה להשתתף ועל הטיפול המעולה. יש לי עוד תודה מיוחדת לגדעון טיקוצקי, שטרח ועזר להשיג את המקורות שאינם נגישים בגרמניה. זה לא כל כך קל לעסוק בנושאים עבריים כשיושבים, לא בירושלים או בתל אביב. תרגום שירה על ידי משוררים בראשית דרכם היא תופעה שכיחה. הארי היינה, סטודנט למשפטים באוניברסיטת בון ולימים היינריך היינה, תרגם מיצירותיו של לורד ביירון לגרמנית. לרוסית הם תורגמו על ידי לרמונטוב, שמאוחר יותר הכריז באחד משיריו, לא, אינני ביירון, אני אחר. איציק מנגר תרגם מגרמנית, השפה בחלם בצעירותו לכתוב שירה, ליידיש, שפת אמו, משירי אלזה לסקר שולר, גאורג טראקל וריינה מריה רילקה. העיסוק ביצירתם לא רק הטביע חותמו באוצר המילים, הדימויים והמטאפורות של המשורר הצעיר, אלא גם נתן גושפנקה לעיסוקו הפואטי בנושאים תנכיים, שהוליד את הסונטות רבקה, יוסף ועקדת יצחק, כשמונה שנים לפני שנוצרו שירי החומש הנודעים. מניע חשוב לתרגום שירה על ידי משוררים צעירים מחוויית ההורקה של טקסט נערץ אל הלשון, בה הם מחפשים, או כבר החלו לגבש, שפה ייחודית ליצירתם. החיכוך עם הטקסט הפואטי שנחלק לו כבוד, תוך עיצוב תכניו ומרכיביו הצורניים בשפה המתגבשת של האומן הצעיר, מהווה סדנת לימוד מכוננת. להבדיל מהיינה, לרמונטוב או מנגר, יהודה עמיחי לא תרגם משפה זרה לשפת אמו, אלא משפת אמו לשפה נרכשת. קשה למצוא כינוי הולם לשפה נרכשת שהופכת להיות לא רק שפת הדיבור ביומיום, אלא גם שפת החיים האינטלקטואליים והיצירה הספרותית. יחס הדובר לשפה האחרת שמתפקדת כשפה ראשונה, בדרך כלל מאוד מורכב ותלוי בנסיבות הביוגרפיות. עמיחי לא התנתק מהגרמנית גם אחרי עלייתו ארצה בגיל 12. הוא עבר את גיל הנעורים בסביבה דוברת עברית, בחווה צמיחה וחניכה רגשית ואינטלקטואלית. תהליך פיתוח מיומנות אומנותית בעברית ניזון מחוויית ההתבגרות בשפה זו, ובו בזמן מנוכחות הקבע של הגרמנית. בפנייתו לתרגם משירי אלזה לסקר שולר, מתמודד עמיחי אפוא לא רק עם דמותה של אומנית דגולה ונערצת, אלא גם עם גישור בין יצירות מופת בשפת אמו ובין הקול שהוא מעניק להן בשפת שירתו. לא ידוע לי מתי החל עמיחי בעבודת התרגום. תרגומיו פורסמו בכתבי עת מאמצע שנות ה-50. הקובץ אלזה לסקר שולר שירים יצא לאור רק ב-1969. במלות 100 שנה
להולדתה של המשוררת. בראשית הספר מופיעה הקדשה לאימי. הקדשת הספר שכנראה הוא ראה כשלו לאימו, קושרת את מלאכת התרגום בשיח עם האם ומדגישה את השיח בין שפת הבית הישן לשפה בה כותב המשורר בהווה. איזה בחירות מדריכות את מלאכת התרגום של עמיחי היא השאלה שמדריכה אותי כאן, ודורשת עיון משווה, והוא בעצם דורש קריאה צמודה של הטקסט בשפת המוצא ובשפת היעד, הרבה מעבר למה שהרצאתי כאן יכולה להכיל, אבל אני רוצה לנסות לסרטט בזמן הנתון לפחות כמה קווים מתוך התבוננות בדוגמאות בודדות משני השירים. בועז פורסם לראשונה במאי 1912 בכתב העת האקספרסיוניסטי דר שטורם, הסערה, וכעבור שנה בקובץ הבראי שבלדן, בלדות עבריות. השיר הגרמני. בועז. רות זוכת אובעל נח גולדנן קורן בלום, an den Hütten der Brothüter vorbei, bringt süßen Sturm und glitzernde Spielerei über Boas Herz, das wogt ganz hoch in seinen Korngärten der fremden Schnitterin zu. ובתרגום עמיחי לעברית. בועז. רות תחפש בכל מקום דגניות זהובות, תעבור על פני סוכות שומרי הלחם, תביא סער מתוק ומשחק מבהיק על לב בועז, זה ינוע גבוה מאוד בגני דגנו אל עבר הקוצרת הזרה. בהתרשמות ראשונה, הטקסט העברי נראה משקף בנאמנות מילולית את הגרמנית. שוני, סדר המילים במשפט נובע מהמבנה התחבירי של העברית. השיר קצר, כולו בעצם משפט אחד, במהדורה מאוחרת יותר, הוא מופיע ללא החלוקה לבתים. הריתמוס חופשי, חריזה אין, המבנה תחבירי נראה על פני השטח יחסית פשוט, המשפט מעוגן בשלושה חלקים מקבילים, בכל אחד מהם פועל בזמן הווה. נושא שני חלקי המשפט הראשונים הוא רות, נושא החלק השלישי הוא לב בועז. סדר המילים במשפט תואם את הקונבנציה התחבירית. לבית הראשון והשלישי יש מבנה של סוגריים. שניהם מסתיימים עם מילה שמאפיינת את הפעולה המצוינת על ידי הפועל בטור הפותח. בבית הראשון תואר הפועל for by שמשלים את מילית היחס אן, מציינת התעלמות רות מסוכות שומרי הלחם שעל פניהם היא חולפת במהלך חיפושה אחר השיבולים. זה מבנה לשוני שלא דורש פועל נוסף, משום שהתואר הפועל מעביר את המשמעות של לחלוף, לעבור. בהיעדר אפשרות מקבילה בעברית, הוסיף עמיחי את הפועל תעבור. בבית האחרון, המוספית צו היא חלק של הפועל המורכב צו ווגן. מילה נדירה ביותר, היא מופיעה למשל בפאוסט לגוטה ומתארת תנועת התרוממות של גל גדול. ליבו של בועז עולה על גדותיו, גואה כגל גבוה אל עבר הקוצרת הזרה. הבחירה של עמיחי במילה ינוע מציינת אמנם את התנועה, אך לא מעבירה את תמונת הגל הגואה. בגרמנית מילים אלה מותאמות ומאפיינות תנועה שכיוונה הפוך. כשיהיה ברור, כשאני קוראת את זה בגרמנית, זה רות זוכת, ואני גומרת על פורביי, או דס ווגט, צו. זה מה שיוצר את צורת המסגרת. עכשיו, ההתאמה הזאת בעצם יוצרת הקבלה בין שתי תנועות מנוגדות. בבית הראשון תשומת ליבה של רות אינה מופנית אל שומרי הלחם, ואילו בבית האחרון פונה ליבו הגואה של בועז רק אל רות. הניגוד הזה לא עובר בתרגום.
בגרמנית השיר מסתיים טעון מתח, משום שהשיר נסגר במילית אל, שהיא חלק מהפועל, כלומר, בשיא הגאייה, לפני שהגל נשבר. בעברית הסיום פתוח יותר, הוא מתמקד בקוצרת הזרה, מושא הגאייה. אלזה לסקר-שולה מעצבת את ההתרחשות למעט שתי מילים נדירות, בלשון פשוטה, לא מליצית, בהווה. זה הווה תמידי, משום שהוא פורס לעיני הקורא את תמונת שדות הדגן ומגולל את סיפור רות ובועז בכל פעם שהשיר נקרא מחדש. עמיחי משתמש בעתיד במשמעות הווה ובוחר על ידי כך במשלב תנכי. ונשאלת השאלה אם יש כאן ניסיון של תרגום חוזר, מעין ניסיון להשיב את המוטיב התנכי למקורו, ללשון המקרא. אלזה לסקר-שולה מדגישה את הזיקה בין רות בבית הראשון ובועז בבית האחרון באמצעות הישנות המילה קורן, שהיא הרכיב הראשון בקורן בלומן ובקורן גרטן, כמו גם באמצעות הליטרציה. גולדנן קורן בלומן זיינן קורן גרטן. עמיחי מתרגם דגניות זהובות בגני דגנו. תרגומו זוכה מקיומו של אקוויוולנט לקסיקלי בעברית, שאף מכיל חלקית אותם יצורים כבגרמנית, אולם שניותם עשירה יותר, וכך מצליח עמיחי ליצור בעברית בצלם טקסט המוצא תנועת צליל שעולה עליו. זוהי דוגמה נהדרת למה שוולטר בנימין מכנה במאמרו על תפקיד המתרגם פורט לבן, כלומר, המשך החיים של יצירת אומנות, ובמקרה שלנו של הפוטנציאל הפואטי, בתרגום. נפנה לשיר השני. גבית. O Gott, ich bin voll Traurigkeit. Nimm mein Herz in deine Hände, bis der Abend geht zu Ende in steter Wiederkehr der Zeit. O Gott, ich bin so müd, o Gott, der Wolkenmann und seine Frau, sie spielen mit mir himmelblau, im Sommer immer, lieber Gott. Und glaube unserem Monde, Gott, denn er umhüllte mich mit Schein, als wär ich hilflos noch und klein, ein Flämmchen Seele. O Gott, und ist sie auch voll Fehle, nimm sie still in deine Hände, damit sie leuchtend in dir ende. ובעברית, תפילה. אלי, אני כל כך מלאת עוגמה, קח את ליבי אל תוך ידיך, עד שיחלה ערב שלומיך בשיבת נצח של הזמן. אלי, עייפתי כה, אלי. איש העננים וגם אשתו, משחקים איתי תחלתת חלתו, תמיד בקיץ, הו, אלי. והאמן לי ריחנו אל, כי הוא עטף אותי אורה, כאילו עוד קטנה הייתי ונטולת עזרה, שלהבת קטנה של נשמה. אלי, וגם אם היא מלאת אבון, קח אותה בשקט בידיך, כדי שהיא תכלה באור פניך. השיר פורסם לראשונה בעיתון פוסישה צייטונג ב-12 בנובמבר 1932. הוא בנוי משלושה בתים בני ארבע שורות ובית רביעי בין שלוש שורות. משקל השיר ימבי למעט שלוש שורות רוחאיות. בכל טור יש ארבע התאמות חוץ מבשורה ה-12. שורות השיר חורזות. בשני הבתים הראשונים החריזה חובקת. בשני הבתים הראשונים החריזה חובקת, ואילו שני הבתים האחרונים קשורים בחריזה צמודה. שבעה חרוזים מותאמים בהעברה האחרונה, שמונה בהעברה לפני האחרונה. הדפוס האקוסטי משקף את המודולציה הרגשית תוך הדגשת הבקשה בלשון ציווי להאסף בידיו של אלוהים. בבית הראשון המושא הוא הלב, באחרון הנשמה. גם שיר זה מעוצב במשלב לא מליצי אחיד, למעט שורות 6 ו-7 שעושות שימוש בלשון של אגדות ילדים.
על אף פשטות השפה, קיימת גם חריגה מקונבנציות לשוניות, כמו השימוש בשם התואר הימלבלאו ככל שמיים, כאילו היה שם פועל. על פי הדפוס התחבירי, צריך לבוא אחרי זישפילן מתמיר, מושא ישיר או תואר הפועל. לו שימשה המילה הימלבלאו כמושא, בבחינת שם המשחק, הייתה נכתבת כשם עצם באות גדולה. כיוון שהיא כתובה באות קטנה, היא נקראת כתואר הפועל. בגרסה מאוחרת יותר, הוסיפה המשוררת קו מפריד, המכונה בגרמנית גדנקן שטריך, משום שהוא נוהג לציין חלק במשפט שלא קיים בכתב והקורא משלימו במחשבה. בכל מקרה, מערער הקו המפריד על קריאת המילה כתואר פועל ומדגיש את דרך ההתבטאות של ילדים שרגילה בהשמטת חלקי משפט. אבל זיקת כחול השמיים ליתר חלקי המשפט נשארת סתומה, דבר שמקשה על הקורא לממש את התמונה בדמיונו. יהודה עמיחי מתרגם תחלתה תחלתו, פתרון חופשי, יצירתי, מעולה, שמעביר את משמעות המילה ואף את שיבוצה החריג במשפט, שלא עונה על ציפיית הקורא לשמוע במה או איך איש העננים ואשתו משחקים עם הדובר ת, למשל בתופסת או ברצינות. היססתי לומר דוברת, משום שאין בשיר הגרמני שום סמן של מין הדובר. בשל הצורך להבחין בין זכר לנקבה בעברית, עמיחי מזהה את האני הפואטי עם המשוררת הביוגרפית. הזהות הנשית הברורה בעברית מעוררת אסוציאציה לסוגת התחינות המסורתית. אך נחזור לבית השני ולמילה וולקנמן, שעמיחי מתרגם מילולית איש עננים. בקריאה ראשונה נשמע וולקנמן כמו שם של דמות מאגדות האחים גרים, אולם עיון במילון של האחים גרים מגלה שוולקנמן הוא מושג שבא ממקורות רבניים שדורשים את וערו עם ענני שמיה כבר אנוש עתי, והנה עם ענני השמיים כבן אדם בא, דניאל 7:13, ככינוי למשיח שיבוא בהדר מלמעלה עם ישראל זכו, להבדיל מהמשיח שיבוא על חמור עם ישראל לא זכו. כך לדוגמה בסנהדרין צדיק ח'. וולקנמן איפה הוא מטבע לשון שנוצר בתהליך תרגום והתקבלות של ספרות רבנית על ידי תיאולוגים גרמנים, ובלשונם הוא מציין את המשיח. אלזה לסקה שולה יוצרת כאן מבע משולב בין פרספקטיבה של ילדים ושל תיאולוגים. אם אנחנו קוראים את המטבע מילולית, איש עננים, עונה המשחק על הצורך של ילדים לשחק. אבל אם אנחנו קוראים משיח, המשחק שזמנו רק בקיץ, לא מוביל לגאולה הנכספת, ולכן פונה הדוברת אל אלוהים. שיר התפילה פותח בגרמנית במילת הקריאה או בצירוף המילה אלוהים. או פלוס שם היא פנייה אל דמות של זולת קרוב שמביעה כאב. זאת פורמולה קבועה. הנוסחה נשנית כמוטיב מארגן ארבע פעמים. מאפיינת את הזיקה האישית אל מושא הפנייה וקובעת את המודוס הטונלי האלגי של הדוברת. בשורה 8 מהדהדת בפנייה לאלוהים היקר, ליבה גוט, לשון של ילדים, ואילו הציווי האמן לירחנו בשורה 9 מצביע על מעמדו היחסי של אלוהים. עמיחי ממיר את מילת הקריאה או בכינוי הקניין אי, במקום או גוט אלי. תרגום זה שומר אמנם על צורת הווקטיב, צורת הפנייה, ומדגיש את הפנייה הישירה אל זולת קרוב, כמו ידידי, ילדתי, אך מביא איתו מטען קונוטטיבי כבד מאלי אלי למה עזבתני ועד אלי אלי שלא ייגמר לעולם, עיגון אינטרטקסטואלי שלא קיים בנוסחת או גוט וממילא לא מהדהד בשיר הגרמני. בתרגום שיר זה, עמיחי מאוד משתדל לשמור על חלק מהמרכיבים הצורניים וגם על העברת המשמעות.
הוא מעצב חלק מהטורים במצלול ימבי, מוסיף מדי פעם מילים כדי לשמור על אורך הטורים, אך אינו נאמן לדפוסי המשקל של טקסט המוצא. שיטה שהייתה מחייבת עיבוד חופשי לחלוטין. לעומת זאת, עמיחי משחזר את דפוס החריזה למעט צימוד שורות 12 ו-13 הנאמן... נקודה, סליחה. למעט צימוד 12 ו-13. הנאמנות לחריזה גורמת מדי פעם לסטיות במשמעות, כמו המילים שלומיך בשורה השלישית ופניך בשורה האחרונה. שתיהן תוספת שאינה קיימת בטקסט המוצא. הצירוף ערב שלומך זר לשיר ויונק מפרוס עלינו סוכת שלומך, סוכת שלומך, שבתפילת ערבית לשבת ומועדים, ועניינה בקשת הגנה בשעות הלילה. בקשת הדוברת שאלוהים ייקח ויאסוף את ליבה בידיו, היא בקשה לנחמה מן העצבות שממלאת אותה. התמונה המתונימית סינקדוחית של הידיים שעוטפות באחיזתן את הלב, מבטאת אינטימיות של גוף ומגע חם, עד שיחלוף הערב כאן, סינקדוחה לכל פרק היממה החשוך. ערב שלומיך של עמיחי מגביה את אלוהים ביחס לדוברת והופך את המגע הפיזי לאקט של חסד. הצירוף אור פניך בשורה האחרונה משנה באופן מהותי את משמעות הבית האחרון. בגרמנית מבקשת הדוברת להילקח בידי אלוהים ובו בתוכו לכלות מאירה, כלומר לכלות מבלי שתפסיק לקרון אור. בתרגום עמיחי, אלוהים הוא מקור האור. השיר הגרמני מדבר על התאמות אינטימית באלוהים. עמיחי מתרגם בלשון תהילים ד' 7, נשא עלינו אור פניך אדוני, וזהו שכתוב שמעצים את המרחק בין הדוברת לאלוהים. הבחירות הלשוניות של עמיחי מתרגמות לא רק משמעויות, אלא בעצם מבצעות גם תרגום תרבותי, שבמהלכו מאבדת תפילתה של אלזה לסקה-שולה מהרדיקליות של הקרבה בין הדוברת ואלוהים, ומפשטותה המודרניסטית של השפה, בה מעצבת לסקה-שולה את התפילה אל אלוהים, נוכח ונגיש. אם להשתמש בלשונו של פרידריך שלייאמאכר, מראשוני תורת התרגום, נוטה עמיחי בתרגום השיר הזה להביא את המשוררת אל הקורא העברי ולא את הקורא אל המשוררת. כלומר, תרגומו נוטה להטמיע את הזר. מאידך, הוא מעשיר את הפוטנציאל הפואטי בתיבת התהודה של לשון התנ"ך והתפילה, כאילו ניסה לעצב עם חומרי השיר של אלזה לסקה-שולה מזמור תהילים מודרני. בלשון דיבור אישית, חסרת פאתוס ומליצה, קונקרטית, גם אם פה ושם אניגמטית, מעצבת לסקה-שולה שיר תפילה אישי על כמיהה להיאסף ולהיטמע באלוהים תוך הישארות אור הנשמה. שפת השיר נעדרת כל סמן של שיטה דתית מסוימת. שיר התפילה בלשונו של עמיחי גם הוא אישי, אולם לשונו יהודית, תהילית. אלוהים של אלזה לסקה-שולה אישי, יציר דמיונה, אלוהים של עמיחי, תנכי. ומתבקשת השאלה, מדוע דווקא המשורר, ששכלל אסטרטגיות פואטיות של הנמחה והמעטה, שיכול היה לתרגם לשון קונקרטית בלשון קונקרטית, בוחר בבואו לתרגם מגרמנית בהליך הפוך? אין לי תשובה. אבל אני תוהה אם יש כאן ניסיון לגשר בין הרבדים של הגרמנית והעברית, ובדרך זו אולי אפילו להתיחם למין לשון תרגום עמיחאית. תודה על ההזנה.